יאללה, יוצאים קדימה!
עושים? הלאה, בואו לשתות, בואו! הלאה, גיא, לתוך הרחבה. איתמר, אתה בחוזר. נועם, בוא לאמצע.
מורג וכרמי יוצאים. כרמי ומורג יוצאים גם. הלאה ילדים, הלאה!
שופט חילוף, מהר, עצור את המשחק! ביי, ביי, ביי! הלאה, הלאה. כמה החלפנו? חמישה, נכון?
רגע את העומק. שים את הגוף, תחסום אותו! אופסייד! אופסייד!